זה היה צפוי, זה היה חוויה מזעזעת לחלוטין. הגמדים של אירופה, ונציה של אירופה, הרבה אומרים עליה כל מיני משפטים מעניינים, אני אקרא לה בשמה ורוצלב. עיירה מגניבה, אנחנו לקחנו את האוטו שלנו מפראג, מרחק של 3.5 שעות נסיעה אך ורק, ובאנו לסוף שבוע נחמד. בין לבין באנו לפסטיבל בירה, שהיה מאוד מעניין, אבל באנו כמובן לאכול, כי אם שותים, כמובן שאוכלים. אז בואו נעשה סיבוב. נתחיל לאכול קצת מאכלים מקומיים, אולי גם לא מקומיים, בואו נראה מה יהיה היום. פירוגי כמובן שיהיה. אז בואו נתחיל חברים. תפתחו את המקרר, תכינו לכם אוכל, כי אתם הולכים להיות היום רעבים. המסעדה המתוירת ביותר מוכרת פירוגי. כמה מתוירת? מוכרים פה אפילו מגנטים לתיירים, יש אפילו מטריות שכתוב עליהם את השם ורוצלב, ואפילו מטבע לעשות קניות, המטבע של העגלות. כלומר, טוריסט טראפ, אני לא אגיד את זה בקול, אבל יש לה דירוג מאוד גבוה בנושא הפירוגי. באתי לבדוק, לנסות ולהבין האם זה טעים. אני הולך לקחת בצורה מוגזמת את כל סוגי הפירוגי, מהקטן לגדול, מהבשרי לחלבי לצמחוני, לטום את כולם, ונעשה בסוף סקירה מה היה הכי טעים ומה לא. אנחנו הולכים לעשות היום את כולם, שימו לב. לקחנו קצת רטבים, לקחנו גם שתייה שנוכל לשלוף בין לבין, כי יש לנו עוד מקומות שצריך לאכול היום. בואו נתחיל. הצרות מתחילות כשאנחנו ממתינים כמעט 20 דקות ליחס שיביאו לנו את האופציה להזמין. הזמנו ולקחנו מספר אופציות. האופציה הראשונה הולכת להיות באמת את כל הטעימות של הבשר, שזה מגוון גם עם עוף, גם עם חזיר, גם עם בקר, גם עם יהודו. אני לא יודע מה אנחנו הולכים לקבל שם, בחרנו את זה באמת באופן רנדומלי, ואותם ביקשנו שהם יהיו חצי מבושלים, חצי מטוגנים, ככה שזה יהיה פריך ולא יעשה אותנו מלאים יותר מדי, כי יש לנו עוד מסעדות היום. ועוד אופציה שלקחנו, הצמחונית, תגיע אפויה. עכשיו, כל דמפלינג יכול להגיע בצורה מעניינת, וזה בבצק שונה. אם זה בצק שיפון, בצק קמח לבן, והמלצרית הציעה לנו חגיגה מעניינת, שזה כל כיסון ייוצר בצורה אחרת, כלומר כל אחד בקמח שונה, ככה ניתן הכל מהכל. אפשר להגיד זה יתרון, אפשר להגיד זה חיסרון, אבל מנסים. בואו נראה מה יהיה. טוב, מתברר שהשירות פה ממש גרוע, אבל לפחות קיבלנו את האוכל, קיבלנו פה צלחת עם 6 פירוגים בשרים ענקיים, גדולים, ואף אחד לא הסביר לנו מה יש בכל אחד, אנחנו נצטרך לנחש. וגם מהגרסה של הצמחוני. רגע, לא, סליחה, הפוך. זה הגרסה הצמחונית, הגרסה הצמחונית זה לא בשר, שהיא האפויה בעצם, ויש לנו את הגרסה המטוגנת סלש מבושלת, וזאת הגרסה עם בשר. בואו ננסה, נבדוק, נרגיש, נראה מה שירצה, אני מרוצה, נצטרך להתמודד עם כל בחירה. זה החיים. בואו נתחיל. טוב, אני הולך להתחיל עם הגרסה הבשרית כמובן, עם האחד השונה הבודד שנראה כזה, וזה הגרסה האדומה, אני לא יודע מה זה. הייתי אומר זה הביף ספייסי, אבל מי אני שאני אחליט להם? האמת שהמילוי נראה ג'וסי מאוד. הופה, נראה מאוד ג'וסי. מריח עם מלא פלפל. קצת מעושן, טיפה חריף. לא משהו. בכלל לא משהו.
בוא נמשיך מסע ניחושים. אז הראשון לא כל כך היה מוצלח, ואני עובר איתם לאט לאט ויחסית מהר להבין מה אנחנו אוכלים פה. זה... וואי, אני לא מצליח להבין. A little bit smoky. can recognize, I don't know. מריח קצת מעושן, המילוי. יפה. נראה ג'וס, בתקווה שהוא ייתן לי פה פוקוס. יהיה טוב, בוא נראה. כאילו... בסדר. בסדר? לא נפלתי, אבל ממש נחמד. אני מנסה לראות. הייתי אומר שזה הפורקנק, צוואר חזיר עם בצל מטוגן וגזר. ניחושים, לא יודע. מנסה. בוא נמשיך. בסבבה. ביקשנו צלחת לעשות שיתוף, כנראה שזה ייקח כמו מנה עיקרית חצי שעה, אז ויתרנו על זה, אני ממשיך ככה אחד-אחד, ומרינה תאכל איתי ככה בצורה נחמדה, אנחנו נאלץ להסתדר היום בצורה כזאת. אנחנו עוברים לעוד ביס אחד של הסכינים פה לא חודים בכלל, שהם לא חותכים אפילו את זה. טוב, זה נראה כמו... וואי, אני לא יודע, בוא נדע רק את המילוי ככה. אני לא יודע אם מדובר בכבד. וואו. זה קשה מאוד, אני צריך לתת פה את הביס כדי לנסות להבין על מה מדובר. הוא נראה מאוד יפה. הפעם אני יכול לשים מעל מהבצל המטוגן ומעט שמנמנת חמוצה. לא יודע. חמוד כאילו. סביל בהחלט. אני עובר לעוד ביס. וזה? ראיתי פה תירס. זה יעזור לנו. בוא נבדוק במבט מהיר. מה יש תירס? show me the corn. הנה. זה הודו עם עגבניות מיובשות, בייקון, תירס, גבינה ובזיליקום טרי. זה מיועד לאכול אותו עם הרוטב שום. בוא ניתן אותו עם רוטב... יש לי רוטב שום פה עם הצמחוני, בוא נשים למעלה. זה מעולה. זה ממש טעים. מילוי מושלם. באמת נראה טוב. נראה כזה. כרגע בהחלט המנצח. ואני מאוד אוהב אותו. ויש עוד 2. כרגע ההודו הוא בהחלט שובר את כולם. אני הולך לעשות עוד אחד. קשה לאכול הרבה פירוגי, זה ממלא ברמות. טוב, אני רואה בשר מאוד סיבי. טיפה מתקתק, אני רואה פה בצל מטוגן.
טוב, יש לנו אחד שאני יודע בוודאות, יש לנו את השני שאני יודע בוודאות ואת השלישי. וואו. אין לי מושג. המילוי נראה ג'וסי מאוד, מתקתק אפילו, ועדיין אני אוסיף לו בצל מטוגן, עם כל הכבוד. אנחנו עוד רגע, שימו לב, גם צריכים לעבור לגרסאות האפויות שהן הלא הצמחוניות. חמוד. אני חושב שמדובר בעוף, אבל זה קשה לדעת. אני לא יודע. אנחנו עוד רגע הולכים לטעום את השאר, ולפי זה אנחנו נדע. רגע אחד. הגרסה הזאת היא בצורה בהחלט שונה. יש פה איזה ירק, יש פה מריח כמו גבינה, יש מצב שזה הביף. בואו נראה את זה. את זה אני הולך לטבול ברוטב הני מאסטרד. הרוטב טעים. וואו. טוב. גילוי נאות לא אהבתי. הבשר בהחלט נחמד, אבל כאילו מבושל בצורה טובה, מילואים, איך לומר, סבירים. אנחנו נצטרך לטעום את הגרסאות הצמחוניות, לדעת האם הם טובים בצמחים או בבשר. בואו נעבור אליהם. בין לבין אני אעשה שלוק קטן של בירה מקומית של סטום מוסטו, שזה מבשלת 100 הגשרים שעשתה את הפסטיבל שנקרא בירגק מדנס. אז שותים פה בירת מנגו שמרגישה כמו שייק. בהחלט משהו. אבל בואו נדבר על היצירות האלה. זה נראה כמו אבנים מארץ הגמדים, שמנמנים, והופה, איזה פתיח. וואו, פטריות. איך אני אוהב פטריות. בואו נהפוך את הדף פה בתפריט ונראה איזה סוג פטריות זה. אני חייב לעשות את זה מהר כי זה חם, זה חם. ספינאץ', לנטילס, הנה, קאביג' אנד משרום. נראה לי שאני בודק על הנכון. כולי תקווה, אני לא רואה פה עוד משרום, כנראה שזה זה. חברים, בוא נתחיל עם הסביס. זה מריח טוב. את זה אני הולך לטבול, שימו לב, ברוטב שום ושמיר. ביס מושלם, מריח מעולה. אופה. זה שיחוק. וואו, זה מעולה. הבצק מושלם. המילוי מאוד גבינתי, אבל לא מדי. והפטריות עסיסיות ברמות. רגע? לא, יש פה גם לנטילס. בואו נראה. אני קצת לא בטוח בעצמי לרגע. לא יודע, זה מעולה. אם הם רוצים, הם מסבירים בהתחלה, אם זה היה כל כך חשוב. זה מעולה. שלמות. שוב מבט על הבצק, אני רואה שהם פה עשה לנו אותה מבצק חום,
כנראה מהבצק שיפון, מילוי גדול מצוין בהחלט. ממליץ עליו הרבה יותר מהגרסאות המטוגנות שהן היו סבירות בהחלט. אנחנו נעבור לעוד ביס, נראה גם גבינתי משהו, שימו לב לזה. אופלה. זה נראה אותו דבר. אני לא בטוח, אבל אני עוד רגע בודק. זה גם מריח כמו פטריות. אבל זה. וואו, איזה מבאס שאין לי פה הסברים. וואו, זה באמת מתיש. זה בהחלט מתיש. יכול להיות שזה באמת עם הגזר והבזיליקום והבצל המטוגן, אני לא סגור על זה. אבל זה מצוין. אחד עם השמנת חמוצה הפעם. יש לו חמיצות שקצת לא אהבתי ממנה. ואני אפילו אשתה מעט בגלל זה, כי זה היה לא משהו. בוא נמשיך. עוד ביס אחד, בוא נביא את הבירה. וואו, זה היה... לא, זה לא היה טעים. עברנו לעוד ביס. שימו לב, הפעם זה משהו כתום. עוד רגע נסתכל על המבט מבפנים. כן, בהחלט זה הגזר והזוקיני. מריח מצוין. וואו, כאילו השף פה חייב להבין שהוא אולי לא באמת כל כך טוב בבשר, כי המילואים הצמחוניים, וואו, מדהימים. המילוי מעולה. הבצק הזה מרגיש מעט שונה ואפילו מעט לא אפוי. הראשון עם הפטריות בהחלט מנצח. וואו. אני עוד רגע ממש מרגיש פול. עוד 3, וואו. מנות מאוד גדולות. לא זול פה, אבל מנות מאוד גדולות. בואו ניתן את זה. איי, מה זה? אופה, ספינאץ'. כמובן, ספינאצ'י. מרינה, תצלם אותי, make a picture. ואנחנו הולכים לאכול ממנו. פשוט וקל. בואו נעשה ביס. אני רואה פה שיש בצל באמת, אבל בואו נבדוק בתפריט. יש פה ספינאץ', יש פה פיקל צ'יז, גבינה משומרת באמת, דריי טומטו, עגבניות מיובשות, זיתים שחורים, וזה מומלץ לאכול עם רוטב שום. מי אני שאני אגיד לא למומלץ? בוא ניתן. נראה היסטרי בהחלט. לא טעים. לא. לא מומלץ בכלל, באמת. באמת על הפנים. אני עובר לעוד כמה. עברנו לביס הבא, חברים, קבלו אותה. הופה. זה... וואי, אני חייב לפתוח תפריט. זה באמת חוסר מקצועיות הדבר הזה. אני יודע שאני מתלונן כל רגע בסרטון הפעם, אבל אני באמת לא חושב שהם יכולים להגיש מנה בצורה כזאת. עגבניות מיובשות, גבינה ובזיליקום, משלה קפרזה, זה אני אוכל בלי כלום ככה.
טוב. בסדר. ואחרון חביב, כי אני לא מסוגל עוד. אז... מה זה? מה קורה פה? מה, זה לא מלא בכלום? זה גבינה, נראה כמו גבינה. זוועה. לא. לא מאמין שאני אומר את זה, אבל... הלאה כאן. כאילו, היה לנו גרסה אחת שבאמת הייתה מעולה, וזו הגרסה עם הפטריות, והגבינת גאודה, שהיא הייתה מעולה. חוץ מזה, מדובר על קלוריות, חברים, לחינם, שהן לא היו בחינם. אז... לא יודע אם הייתי בא לפה עוד הפעם. סביל ופחות. אבל עדיין. אני חושב שאנחנו ניתן עדיין צ'אנס לפירוגי ונאכל אותו במקומות אחרים. כמו שאתם שומעים, אני מלא, אבל נמצא מקום בשביל סרטונים טובים. אז תישארו, אני אעשה ביס קטן מהבצל המטוגן, ונמשיך למקום הבא. טוב, האמת שזה היה צפוי, זה היה חוויה מזעזעת, עצרתי את עצמי קצת בלדבר בתוך המסעדה, חוויה מזעזעת לחלוטין, אוכל סביר, לא אומר שלא, אבל חיכינו המון זמן, גם לשירות, גם לאוכל, ואז כשרצינו צלחת לשתף, לאכול בצורה שיתופית, כאילו לשים לנו צלחות ונוכל לאכול, היא אומרת לנו בטח. חיכינו רבע שעה ולא קיבלנו, אז פשוט התחלנו לאכול ולא קיבלנו אותם עד עצם היום הזה. ולאחר מכן ביקשנו חשבון, ורק אחרי רבע שעה החשבון מגיע. ואז היא שמה את החשבון והולכת, רצתי אחריה כדי שלא לחכות שהיא תבוא תיקח את העודף, כי אנחנו נאלץ להתעקש שם עוד המון זמן, אז פשוט באתי לקופה ושמתי לה את הכסף ואמרתי להם תודה ושלום. זה היה... האמת שזה היה צפוי, כאילו, אני נמצא במקום הכי מרכזי, כאילו, הסתכלו מסביבי, את המקום הכי מרכזי בעיר, מאוד צפוי שזה מה שנקבל, אבל בכל זאת, חברים אמרו לי, תשמע, זה טעים, זה, לא משהו. פירוחי, מה קורה היום? טוב, אז אחרי האכזבה כל כך גרועה שחווינו היום, הנענו את האוטו ונסענו לאזור קצת מקומי. בואו נראה איפה אוכלים כאן פירוגי. באמת שזה דרש מאיתנו נסיעה של רבע שעה בערך, אבל מה שהיה באמת מאוד נחמד זה שהגענו למקום שוואלה אין בו אנשים, נורא ריק, נורא שקט, וקיבלנו צוות שדובר אנגלית, ננסה לעזור, ואנחנו הולכים לאכול פה היום. בקיצור, אז לרוע מזלנו, רוב התפריט נגמר. כן, אנחנו בערך חצי שעה לפני סגירה. אבל בכל מקרה, הגענו בכל הכוח והזמנו מספר כופתאות. ביניהם הזמנו פורל מעושן, כלומר פירוגי ממולא בפורל מעושן. הזמנו גרסה של... אחד עם גבינת תברוך, בתרגום פשוט זה גבינת קוטג', אני לא יודע איך מתרגמים בעברית, נראה לי תבורג, טוב טעם, כנען, גבינות כאלה, שבדרך כלל מתאימות להפיח, חסרות טעם ומעולות למילוי. והזמנו עוד אחד עם קפוסטה, שזה כרוב צעיר ושמיר. שילוב מעניין, הכל מוגש עם בצל מטוגן עם סמטנה, ואנחנו הולכים לאכול גם את המרקים שנורא רצינו, שזה כמובן מרק בורשט, מרק שהוא מאוד רוסי-אוקראיני, אבל גם מאוד פולני, נמצא פה באזור, ומרק ז'ורק, אם אני אומר נכון,
שזה מרק חמצמץ, מאוד פולני, מאוד מקומי, מאוד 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 מומלץ לאכול אותו. האמת שבכל המקומות שהגענו הוא הריח ממש לא טוב, אז לא נגענו בו, ועכשיו אנחנו הולכים לאכול ממנו. בוא נראה, קדימה. נראה טוב. וואו, מריח. האמת שהתותים פה יותר טובים מבפראג. וואו, טעים. התחלה טובה. בוא נראה איך יהיה האוכל. אבל בוא נדבר על המרק הזה שנקרא זורק, או ז'ורק, אם אני אומר את זה. ואני לא יודע להגיד את זה, כי המבטא פה באמת מאוד מסבך. השפה מאוד מזכירה את הצ'כית, שאני מבין, אבל לא מצליח להשיב על זה מילה. המרק בעצם עשוי מדגנים מוצסים. זה יכול להגיע בצורה של מחמצת, זה יכול להגיע ממש לדגנים מוצסים, ופשוט עושים את זה עם עצמות, יכול להיות עם בקר, יכול להיות עם חזיר. לזה נכנס גם ביצים אלומות, יכול להיות גם ביצים קשות. יש גרסאות ששמים שמיר, והכי חשוב זה נקניקיות, שימו לב, ובייקון. מה שעושה את זה פשוט מרק מזרח אירופאי אמיתי, טעמים מעושנים, חמוצים, ושלהרגיש לנו אשכנזי, חייב להוסיף גם כף או שתיים או כוס של שמנת. תלוי בגרסאות שעושים אותם. אני לא יודע מה אני הולך לקבל, אז אני בכל מקרה אחכה, אבל זה בכל מקרה הסוג של המרק. הבורשט, כמו שהוא, אתם בטח מכירים אותו, מרק שעלול להגיע בעשרות אופציות, אפילו מאות סוגים. אכלנו פעם עם שועית טריה, אכלנו עם בשר, צמחונים, כרוב כבוש ועוד כל מיני. היום נאכל את הגרסה שלהם. וגם נקווה שחוויית הפירוגי תעבור לנו היום בצורה קצת יותר טובה, כי כמו שראיתם בחלק הקודם של הסרטון, לא היה כיף שם, באמת לא היה כיף. יצאתי באמת בעצבים מהמקום, ואני לא אוהב. אני אוהב שכיף לי, ואני אוהב גם להשאיר טיפ למלצרים, ואני משתדל בחיים לא להעלות חוויות רעות ממקומות שהיו לי, כי קורה, אבל זה היה באמת חוויה רעה. מקווה שעכשיו נתקן אותה. סוף סוף, בוא ניתם, המנות הגיעו יחסית מהר, יחסית למסעדה הקודמת, מאוד מהר. נתחיל עם הבורשט בצבע סגלגל טעם של סלק, טעם של סיר, עצמות, כבד מאוד. גם את הבשר גם, זה תמיד חשוב. וואו. מושלם. ואני יכול לעשות מה שכולם חייבים לעשות, וזה לקחת שמנת, ולשים שמנת בתוך הדבר הכיפי הזה. עכשיו, ישנם כאלה שאוהבים לערבב, ישנם כאלה שאוהבים לאכול ככה. אני אוהב לאכול ככה בלי לערבב, יש לקחת שהשמנת קרה ביחד עם כל הירקות החמים. זה משחק של טעמים בפה. אגב, בזכות המרק הזה אני אוהב מרקים, לא סבלתי מרקים פעם. אין מילים, ויש לנו ליד גם מעט שומן. מעושן. וואו. וואו. זה קשוח. וואו. ושימו לב, יש לנו עוד מרק. בואו נאכל גם מהשני. טוב, המרק הזה נראה למתקדמים, האמת. יש לו ריח מעניין, ריח מעושן ומרקם. טוב. מעניין, עם נקניקיות גם. נקניקיות נראות עוד יפה, עוד יפה. כאילו, כמה שהמרק כאילו נראה קצת ג'לטיני, הוא מאוד אסתטי במראה. הנקניקיות מצוינות. ז'ורק, חברים. רמן פולני משהו. האמת שאם היה יורד גשם או שלג, הייתי בהחלט יושב עם זה בחוץ. גם קיבלנו יום מאוד יפה, שיחסית
נראה שנדיר לתקופה פה. גם יש ביצה, מרכיב מאוד מזוהה עם המרק. נחמד. יותר מדי חורפי. הבור שאתה עושה לו בית ספר, בהחלט. בואו נתקדם לפירוגי. מה שאני הולך לעשות זה להתחיל עם הפירוגי הכי קלאסי שיש, שזה גבינה, תפוח אדמה ושמנת באמצע עם בצל מטוגן וכל מה שכתוב, בלי יותר מדי, בלי התחנפויות. אני אהיה, באמת, אחרי המסעדה הקודמת, משתדל להיות מאוד אובייקטיבי, אבל קודם כל המילוי נראה מעולה. התפוח אדמה לא נמרח מדי בתוך הגבינה, עדיין רואים חתיכות של גבינה, מה שעושה את זה עדיין כיפי לאכילה ולא פשוט כמו פירה. יש כבר בצל מטוגן מלמעלה, אני הולך לשים מעט שמנת, ובואו ניתן ביס ונאכל וניתן ממה שהולך להיות פה היום. יותר טעים, הרבה יותר טעים. קצת מרגיש לי מעט פירורי בפנים, אבל מעולה. והבצל מטוגן ממש מתוק, שזה מאוד מוסיף למנה הזאת. מאוד מוסיף לה. אני אעשה עוד ביס מהבצל מטוגן. עכשיו אני אוכל עם סגים, תראו את זה בהרבה. אני עצלן. בואו נמשיך וניגע בגרסה הבאה. וזאת תהיה פה גרסה של, נקראת בפולנית קפוסטה. הקפוסטה בעצם הוא כרוב צעיר שמגיע עם שמיר. אני חושב שאני טועה, כי היא אמרה לי עם שמיר, ויש פה עוד אחד עם שמיר, אז בוא נבדוק, אני אפתח אותו פשוט ואני אראה מה נפלתי. בוא נעשה פה את הביס. לא, זה הדג. וואו. הוא מריח ממש טוב, הוא מריח מאוד טוב, הוא מריח עסיסי, הוא מריח ג'וסי, הוא מריח מצוין. ותקווה שנשאר לי משהו בפנים. זה טעים. וואו, הפורל המעושן. מלא, אני חייב לעשות עוד ביס אחד. וואו. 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 אוי ואבוי. וואו. זה פשוט קיצונים ברמה. וואו. איזה איזון. וואו. חברים, זה לא ממומן, פשוט באנו לכאן וזה... וואו, זה רמה. וואו, זה טעים. זה באמת טעים. טוב, זה היה עם הפורל המעושן. ואני אעבור עכשיו לקפוסטה. הפורל המעושן, שיחוק, הצגה ברמות אחרות. זה אבל... כרוב ירוק של ממש. הפירוגי מעוצב בצורה טיפ-טיפה שונה, אני עוד רגע מראה לכם. אבל המילוי ירוק בהחלט. אני אוכל אותו ככה בלי רוטב. הטעם מאוד, אפשר להגיד, קיצי, אפשר להגיד אביבי. העיצוב שלו, אגב, הכי יפה מכולם. הוא ממש נראה, אני מסתכל עליו בצורה כזאת, עם כל הפינות האלה, והלפלופים, והפנים שלו פשוט עשיר בכרוב. אני תמיד מחזיק אותו הפוך, שלא יפול לי כל המילוי, כמו שנפל לי בפעם הקודמת. מסעדות חייבים להפסיק עם עלי האפונה הזולואים האלה, שזה לא יפה פשוט, אבל חוץ מזה, פיצוץ, באמת פיצוץ של מנה. טוב, אני חייב לדרג את זה, כי
וואו, זה טעים. גבינה ותפוח אדמה היה נחמד בהחלט. הכרוב מספר 2. רך. ג'וסי. באמת טעים. הפורל ניצחון, באמת. הפורל, אחד היציאות היותר טובות שאכלתי פה. הוא מעושן, משתלב טוב עם השמיר. זה גם דג מקומי, זה באמת כאילו, החוויה בלאכול את הפורל הייתה, כאילו אפשר להגיד, באנו לפה בשביל זה. וואו, איזה מעניין זה שאתה מחליט לאכול מחוץ למרכז, פשוט בשכונת מגורים, עוד רגע גם נצלם אותה שנצא מכאן, מול, לשבת בעיר העתיקה, איפה שאתה משלם אולי פי 10, ומקבל מינוס 10. אז בהחלט ממליץ על המקום, יש מצב שנאכל פה עוד דברים, עוד רגע נראה. פירוחי מתוק. טוב, האמת שהם ממש מקסימים, והם הסכימו לפתוח לי את המטבח שוב אחרי שהוא נסגר, ואמרתי להם, אני רק רוצה אחד מתוק, כי הכל היה מעולה, אז ביקשנו אחד עם תותים. המראה שלו מצוין, נראה פשוט כמו כל פירוגי, לבן, ליד רוטב לבן. במקרה הזה קיבלנו חמניות ליד, ואני הולך לצלם אותו מקרוב כדי להראות לכם איך אני הולך לחתוך אותו. אז פה ניתן באמת הגרסה עם התותים, שהיא נראית מעולה, אדמדמה משהו. כמובן נטבול את הכל בתוך הרוטב שמנת, ונראה איך זה נראה. שחיתות. לא. לא. עוד אחד. עוד אחד. אוי ואבוי. זה מושלם. לפני כמה דקות היא אמרה לי שהיא מלאה, אבל כנראה פירוגי תותים עושה לנו טוב. טעים, אנחנו הולכים לעשות סיכום קל. 5 מתוך 5. זה הסיכום שלי. צוות מושלם שמנסה לעזור. אוכל מצוין, פשוט וטעים. השתייה מגיעה קרה. הכל מגיע מהר. לא רואה סיבה למה לא נחזור לכאן עשרות פעמים. נורא אהבנו, נורא אהבנו. ואפילו המחירים אגב, לא דיברתי עליהם, הם מעולים. וכל זה פשוט מחוץ לטווח התייר הקלאסי בוורוצלב. הלוואי שעוד מסעדות יהיו ככה. עד כאן מתחום הפירוגי. אתם מוזמנים לעקוב אחריי לעוד תוכן אם אהבתם. ונתראה.